לימודי חינוך והוראה פותחים צוהר בפני סטודנטים שמעוניינים למקצע את עצמם כמורים לעתיד. הם רוכשים ידע משמעותי, ארסנל ידע משמעותי שיכול לשרת אותם בעתיד. מי שרוצה ללמוד הוראה צריך להבין שהוא נכנס לתחום מאוד מאתגר, לא פשוט. כל מה שקשור לחינוך, זה מה שבא לעצב בעצם את הילדים שלנו, וזה המקום הכי הכי משמעותי לשינוי. מדברים על שינוי בחינוך כל כך הרבה שנים, הוא לא התקדם מספיק, באמת הגיע הזמן, ובאמת יודעים היום איך לעשות את זה, ומילת המפתח כנראה היא מיומנויות כדי ללמוד, ואצלנו גם כדי ללמד. מגיעים אלינו אנשים שיש להם חזון חינוכי, להיות למורים מובילי דרך, למחנכים בעלי השפעה, להיות לאנשים שיש להם חלק בשינוי דיוקן החברה הישראלית. עד גיל 20 לא ידעתי אנגלית, והיום אני מורה לאנגלית ולהוראה מתקנת. למדתי עם הרבה מרצים שגרמו לי להבין שאין דבר כזה שילדים לא מסוגלים ללמוד אנגלית. זה מה שפיתח בעצם את המוטו שלי, שהיום אני מחפשת שיטות יצירתיות ללמד כל דבר, ואם אני לא מוצאת, אני פשוט ממציאה אותן. אז פיתחתי תוכנית שאני קוראת לה אותיות וסיפורים, ללימוד כללי הקריאה באנגלית. אני בעצם מלמדת את הצלילים ואת כל כללי הקריאה כדי שילד יוכל להבין איך הוא בעצם צריך לקרוא. במסגרת לימודי התואר, הסטודנטים שלומדים חינוך צריכים ללמוד גם אשכולות למידה שקשורים בהווי הפדגוגי של הכיתה. במכללה יש לנו חדר סימולציה, שבו אנחנו מגיעים ונפגשים עם שחקנים. שחקנים שמביימים סיטואציות קיצון שמורה יכול להתקל ביומיום. ואיך אתה מתמודד עם הסיטואציה הזאת? רוכשים טכניקות הוראה משמעותיות ואיתנות יותר. מורים חייבים להגיע לשדה כשיש ברשותם מטען רחב של ידע פדגוגי, איך לעשות את הדברים ולאמץ את מה שרכשו במסגרת לימודי התואר ולתרגם את זה הלכה למעשה בתוך כותלי הכיתה. אני מקבל בזמן אמת, לאחר הסימולציה, פידבק של כל הכיתה. מה עשיתי מצוין, מה עשיתי פחות טוב, איפה כדאי לי להתמקד יותר. ברגע שהם ככה אומרים, הגענו למכללת אחווה, המפקחים לוקחים אותם בשתי ידיים. בסופו של דבר יוצאים תוצאות מאוד גבוהות ועם ידע רב, והם יהיו מורים טובים. היום אנחנו מחפשים מורים שיהיו יזמים, שיהיו יצירתיים, שילמדו בשיטות שכל ילד יוכל להבין. אנחנו קוראים לכל מי שרואה את עצמו כמחנך וכמורה לעתיד, לבוא וללמוד ולמקצע את עצמו בהיבט הזה של לימודי חינוך והוראה. אני מרגיש שאנחנו מדברים בשפה עכשווית והחדשה של החינוך, וזה מקום טוב ללמוד בו.